הפילוסופיה של האומנות, הפודקאסט של בית ספר בסיס לאומנות, כותבת ומגישה הפרופסור רות לורנד, והפעם יופי וניגודיו. עד שלהי המאה ה-19 נחשב היופי כתכונה שאליה שואפת כל יצירת אומנות, ליצור יופי חדש. יופי שיש לו פנים רבות ודימויים חדשים, בין אם במילים, בצורות וצבעים, בתנועות או בצלילים. אחת הסיבות העיקריות שהובילו לתחיית הקשר שבין אומנות ליופי הוא המרד באומנות האקדמית, בנושאים ובערכים השמרניים בורגניים, ובכל מה שנתפס כמבטא אותם באופן מובהק. המרד בדימויי היופי הללו ובערכי החיים המסורתיים נתפס בטעות כמרד ביופי עצמו. מרד אומנותי, כמו כל מרד, מפרק ומנתץ דימויים קודמים ויוצר חדשים שיבואו במקומם. הפירוק והשבירה הם תהליך ולא המטרה. לכן גם בזרמים של האומנות המודרנית יש יופי ביצירת הדימויים החדשים, גם אם האומנים שעשו את המהפכה לא חשבו במונחים כאלה. להשוואה, אופנת הג'ינס והטריקו היא מרד באופנה השמרנית של השמלות המצויצות עם הכובע והכפפות התואמות, תוך יצירת דימוי יופי חדש. כל אופנה וכל חדשנות אמנותית מציעים דימויי יופי חדשים, גם אם לא כולם מצליחים ללכוד את תשומת הלב וההתפעלות. דימויי יופי חדשים שמתקבעים בתודעה התרבותית הופכים במרוצת הזמן למושאי מרד אף הם. יופי דורש התחדשות. יופי הוא מפתיע, מעורר תשומת לב, ויחד עם זאת גורם למתבונן להרגיש שזהו הדבר הנכון. כשדימויי היופי מתקבעים וזוכים לחיקויים רבים והופכים להיות מוכרים ונפוצים, הם מאבדים מקסמם. מהו הדבר שעובר בין הדימויים ומשתנה וחוזר ומפתיע ומתיישן ומתחדש שוב ושוב? מהו יופי? אחד הדרכים הפוריות להבין דבר מה היא לבחון את מה שמנוגד לו. מה מנוגד ליופי? אנו רגילים לחשוב על ניגודים בצמדים. טוב ורע, יפה ומכוער, יום ולילה, בהיר וכהה וכן הלאה. ואומנם צמד הניגודים יופי וכיעור הוא הראשון שעולה על הדעת, אך גם קיץ' מנוגד ליופי למרות שאיננו מכוער, וכן השגרתי והבנלי מנוגד אף הוא ליופי למרות שאיננו קיץ' ואיננו מכוער. הנה סקירה קצרה של כמה ניגודי יופי המאפשרים לסרטט בקווים ברורים גם את החיוב שביופי. 1. כיעור. הכיעור הוא מצב שבו אנחנו מוצאים אי התאמה צורמת בין המרכיבים, נניח אף גדול מדי, כמו זה שהיה לגיבור הספרותי סירנו דה ברג'רק. האף הגדול של דה ברג'רק מתנגש עם תפיסת הפרופורציות הרגילה שלנו, שרגילה ליחס מסוים בין גודל העיניים, האף, הפה והפנים בכלל. בכיעור יש תמיד התנגשות של מרכיבי האובייקט, וכל עוד אין מיישבים את ההתנגשות, האובייקט מופיע כמכוער. נניח תערובת של סגנונות בנייה מאזורים שונים או תרבויות שונות. מבנה כזה שלוקח קצת מפה וקצת משם, זוכה בדרך כלל למבטי בוז, כי כל מרכיב מתאים לסגנון בנייה כלשהו, אך המרכיבים הלקוחים מסגנונות שונים אינם מתאימים יחד, ואינם מתאחדים למשהו שלם. כל מהפכה חברתית או אומנותית עוברת דרך מלחמה. שוברים, הורסים, מטרסים, מחברים בצורה לא מקובלת, וכשהתהליך מגיע למיצויו המוחלט, הוא יוצר סגנון חדש. מה שנראה קודם ככיעור, עשוי להשתנות ליופי חדש, ששוב אין רואים בו התנגשויות, אלא דימוי חדש. גם ערימת זבל מכוערת עשויה להפוך לדימוי של יופי ביצירת אומנות, וגם המונליזה המסופמת של דושן, שהיא בוודאי מכוערת, כי מתנגשים בה הנשי והגברי באופן בוטה, עשויה להפוך, לאחר שמבינים את רוח היצירה ומשמעותה, לדימוי יפה. 2. חסר המשמעות איננו יכול להיחשב ליפה, לא מפני שהוא מכוער, אלא מפני שאיננו מתגבש לכדי דימוי בעל אפקט כלשהו. שיר שאיננו מבינים את הקשר בין המילים שלו, בוודאי איננו יפה.
רק לאחר שחסר המשמעות הופך לבעל משמעות בעקבות תהליך של היכרות קרובה או פרשנות, הוא עשוי להיות יפה או בלתי יפה. כל עוד הצופה שואל את עצמו, מה זה צריך להיות? הוא בוודאי איננו יכול לראות יופי ביצירה המוצגת לפניו. 3. הבנאלי איננו חסר משמעות ואיננו מכוער, אך איננו מעורר עניין. הוא מוכר, הוא סתמי וידוע מראש, ועל כן איננו מוצאים בו יופי. הוא מנוגד ליופי, מפני שיופי הוא מה שמושך ומעורר אליו את תשומת הלב, בעוד הבנאלי מרדים את תשומת הלב. תלבושת אחידה בבית הספר או בכל הקשר מוסדי אחר, איננה יפה גם אם איננה מכוערת. אפשר שאם היינו רואים את התלבושת במקרה אחד בלבד, אולי הייתה מוצאת חן בעינינו, אך משנעשתה אחידה, היא משעממת ומאוסה. בדומה לכך, יצירות אמנות בנאליות שאינן מחדשות דבר, הן לא בהכרח מכוערות או גרועות באופן מובהק. הן מעוררות את התחושה שראינו כבר הרבה כאלה, ואין טעם לתרוח בייצור דגמים נוספים. כל מה ששכיח ושגרתי, עשוי לעורר עניין אך ורק אם יד האומן תשכיל להראות צד בלתי מוכר שלו. אפשר להוסיף לבנאלי גם את חסר הערך. אובייקט שערכו נמוך בעינינו מפני שאינו עונה על צורך או אינו מבטא ערכים שחשובים לנו, גם אם הוא מעוצב באופן שאיננו מכוער או שגרתי, עשוי להיחשב כנחמד או חביב, אך אם איננו מתייחסים אליו ברצינות כבעל ערך משמעותי, לא נתאר אותו כיפה. מחזיק מפתחות מעוצב בדרך מקורית, עשוי למשוך תשומת לב רגעית, אך לא סביר שיעורר התפעלות כיפה, שהרי זה בסך הכל מחזיק מפתחות. 4. קיץ' איננו משעמם ואיננו מכוער. לעתים קרובות הוא מושך, מבדח או מפתה, אך איננו יפה. הקיץ' הוא טפיל על היופי. הוא מנצל אותו ושואב ממנו את דימויו ומשתמש בהשפעתם הידועה של הדימויים כאמצעי למטרה, למכור לנו משהו, להשפיע עלינו לפעול באופן מסוים, להאמין בדבר מה, וכן הלאה. במובן זה, הקיץ' הוא שקרי. לדוגמה, מראה השמש השוקעת לים הוא בעל השפעה קסומה על רבים. צבעי בין הארבעים המרהיבים של צינת המים וחום האש והמשמעות הרגשית של סיום ופרידה והסגב של איתני הטבע בפעולתם, אלה ואחרים עשו את מראה השקיעה לתמונה מפעימה ומטאפורה דרמטית. גם מראה הסהר במילואו השד בשמיים זרועי הכוכבים הוא מקור השראה למשוררים ואוהבים. שקיעת השמש וזריחת הירח הטבעיים אינם קיץ', והאפקט האותנטי שלהם על הצופה איננו פרי מניפולציה. יצרני הקיץ' משתמשים באפקטים הבדוקים והופכים אותם לנוסחה. באמצעות הנוסחה מבקשים לפתות אותנו. כאשר סונטת אור הירח של בטהובן מושמעת בסופרמרקט, מטרתה היא ליצור אווירה מרגיעה, תרבותית ונינוחה שמשכיחה מאיתנו את המינוס בבנק ומעודדת אותנו לקנות עוד ועוד. הסונטה עצמה איננה קיץ', אך הניצול הטפילי שלה הופך אותה לכזאת בסופרמרקט. מוזיקת שדה התעופה, פסלי גמדים או מלאכים בגינה, העתקי גבס של דמויות מן הפרטנון או שקיעה מרהיבה על קופסת השוקולד הופכים את היופי לתבנית המועתקת שוב ושוב לצורך שאין לו כל יחס אל הדבר המקורי מלבד המניפולציה הרגשית. למה אנחנו מתפתים? כי זה נעים. זה כוחה של החנופה. הקיץ' כמו החנופה אפקטיבי במיוחד כשאיננו מודעים לו ואיננו מתגוננים בפניו. התייר התמים הקונה במדרכות פריז ציור שמן מקורי, בוודאי גאה לתלות את התמונה עם שובו הביתה ולהרגיש שגם הוא, באמצעיו הצנועים, רכש דבר מה בעל ערך בבירת האומנות. הצלחתו של הקיץ' מגלה לנו משהו על מאווייהם של בני האדם, שהרי הקיץ' מספק את הדימוי שהקונה רוצה בו. אולם הקיץ' מפתה לעתים גם את המתבונן המפוקח, כמו בפני הפיתוי של חפיסת שוקולד או דברי חנופה,
נעימות ההתנסות והמשאלה הכמוסה שאכן יהיה זה הדבר האמיתי, גורמת גם למפוכחים שבינינו להיכנע לפעמים ולהתמסר לאשליה המתוקה. ניגודי היופי הללו, המכוער, חסר המשמעות, הבנאלי, חסר הערך והקיץ' אינם חופפים. כל אחד מנוגד ליופי במובן שונה, אך כשמצרפים אותם יחד אפשר להפיק מהם אמירה חיובית על המורכבות של היופי, שהוא מיישב ניגודים, שהוא מציע חידוש ותובנות, שהוא מבטא ערכים שחשובים לנו, שהוא מציע אמירה משמעותית, ושאין הוא שקרי ומחניף. יופי אמיתי איננו ייפוי העולם וסילוק הפגמים מתוכו, ובוודאי איננו מראית עין של עולם מושלם. יופי אמיתי משקף התלכדות ערכית לא מניפולטיבית, שאיננה מבטיחה עושר תמידי, אך יוצרת חוויה של נכונות והתאמה הרמונית, ולו גם לזמן קצר. האזנתם לפודקאסט הפילוסופיה של האמנות, בהגשת פרופסור רות לורנד, הפודקאסט של בית ספר בסיס לאמנות.